היום ביום השואה צריך להזכיר את מה שכתוב בתהילים. בשיר של יום רביעי אנחנו אומרים, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. על מה? על אלה ש... לא רק על אלה שפגעו בעם ישראל, אל אלה שראו ושתקו. יש נבואה בספר יחזקאל שאומר, על זה ששמחתם כשפגעו ביהודים. על זה שאתה עומד בנגד ביום שבות זרים חילו, אומר עובדיה. על זה אל נקמות השם. כמה עמים עמדו מנגד כשראו את הנאצים משמידים את היהודים. אבל לא רק אלה שעמדו מנגד. כן, אלה שעמדו על הפרק להחריט את פליטיו. כמה עמים, כן, הפולנים, האוקראינים, שוויץ, שוויץ הניטרלית. כמה אלפי יהודים היא הסגירה על ידי הגרמנים ששלחו אותם ישר לאושוויץ. כן, צרפת, שוטרים צרפתים עוברים מבית לבית, לוקחים את הילדים היהודים, מעלים אותם לרכבות המוות. על זה אומר הפסוק, כי קרוב יום אדוני על כל הגויים, כאשר עשית יעשה לך, גמולך ישוב בראשך. אנחנו רואים היום איך הברברים משתלטים על אירופה, איך הם אונסים ואין דין ואין דיין, איך הם משתלטים על הכנסיות, איך הם מנהיגים אלימות ברחובות. גירשתם את היהודים, שרפתם אותם, הפכתם אותם לאפר, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. הגיע הזמן שמחמס אחיך יעקב תחסך בושה. אבל במקום לחסות אתכם בושה, אתם הולכים ועוזרים לאיראנים שמצהירים בפה מלא שהם הולכים להשמיד את ירושלים ותל אביב ולשטח את חיפה? הולכים לתת להם כוח? מחמס אחיך יעקב תחסך בושה. צריך לומר לכם בפנים, בושו ויקלמו. בושו ויקלמו. במקום לרדת על ברכיים ולבקש סליחה ולהתחנן, זה מה שאתם עושים? אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע.